כנראה שכבר הבנתם שהקריירה שלכם לא בשבילכם, היא משעממת אתכם, מרוקנת אתכם, לא מביאה אתכם לידי ביטוי, ובתכלס, עמוק בלב אתם יודעים שאת הקריירה הזאת אתם לא רוצים יותר. גם אם אתם עדיין עובדים בה, יכול להיות שכבר פסיכולוגית נפרדתם ממנה. יכול להיות שאתם כבר נמצאים בשלב הבא, להבין מה יהיה לכם נכון, יותר מהקריירה הנוכחית שלכם. ואם אתם אנשים שבאמת רוצים לעצמם חיבור לעבודה שלהם, להביא את עצמם לידי ביטוי, עומק מסוים, לעשות השפעה בעולם, אני מאמין שהמנגנון חשיבה שלכם עובד כך. אתם שואלים את עצמכם מה אתם אוהבים לעשות כתחביב, ואז נזכרים בכל מיני דברים שאתם אוהבים לעשות, וחושבים שעל זה תוכלו לבנות מקצוע. למשל, אם אתם אוהבים ספורט, ההשלכה הישירה שזה תהיה אימון. אם אתם אוהבים טבע וטיולים, ההשלכה הישירה שזה תהיה הדרכת טיולים. ופה נמצאת הבעיה, כי כאן אנחנו נתקעים. כי מי אמר שאם אתם אוהבים ספורט אתם רוצים לאמן? מי אמר שאם אתם אוהבים לטייל בעצמכם, אתם רוצים להיות מדריכי טיולים? ואז אתם נתקעים, נשארים במקום שלכם, וחווים את התסכול הזה נמשך שנה אחרי שנה. אני רוצה לעזור לכם לחשוב על זה אחרת לגמרי. אז אם בא לכם לקחת דף ועט, אתם מוזמנים, ואם לא, גם אחלה. ההשלכה הישירה הזאת ברוב המקרים פשוט לא תורמת לנו לשום דבר. מה שצריך להבין, שהאהבה לתחביב, המשיכה לתחביב, מגיעה ממקורות עמוקים בהרבה ממה שאנחנו שמים לב אליהם. וכשאנחנו מגיעים למקורות העמוקים יותר, הרגשיים יותר, אז נפתחות לנו עוד הרבה אופציות, שהן לא ההשלכה הישירה שבין התחביב לבין המקצוע. בואו ניקח לדוגמה את האהבה לספורט. וקודם כל נתחיל לפרק אותו לגורמים. מה קורה ממש במציאות, בפועל, כשאני מתאמן? איפה אני מתאמן? עם מי אני מתאמן? לצורך איזה מטרה אני מתאמן? אפילו איזה סוג אימון אני אוהב לעשות. ואז לוקח את כל החתיכות שפירקתי מתוך זה, ומעמיק בכל אחד מהם באופן נפרד. אם אני מתאמן כי זה גורם לי להרגיש טוב בתוך האור של עצמי, מה זה אומר לי? אם אני אוהב להתאמן ביחד עם אנשים בקבוצה, מה זה אומר לי? האם אני אוהב את האינטראקציה בין אנשים בקבוצה? האם אני אוהב לפעול בתוך קבוצה כדי להשיג מטרה מסוימת? האם החיבור האנושי שנוצר בתוך האימון, בתוך המאמץ המשותף שלנו, עושה לי את זה ונוגע בי? אולי האימון הזה יוצר לי תחושת בריאות. אולי זה מה שאני מאוד מעריך, כי בריאות מאפשרת לי להמשיך לחיות את החיים שלי בטוב. אם ניקח את הדבר הזה שאנחנו אוהבים, נפרק אותה לחתיכות ונעמיק כל חתיכה בנפרד, מה קורה שם? מה אנחנו אוהבים בזה? מה זה גורם לנו להרגיש? אנחנו נגלה את עצמנו. זה כבר לא יהיה ספורט שווה אימון. זה אולי יהיה ספורט שעוזר לי לקדם בריאות, להמשיך לנהל את החיים שלי ואת השגרה שלי, כמו שאני אוהב, ולהיות בשביל הילדים שלי, או להיות הגרסה הכי טובה של עצמי. אני אוהב לעשות את זה בתוך קהילה של אנשים, שרואים את הדרך באותו האופן. זה יוצר בי חיבור, ומשאיר אותי שם, ומדרבן אותי. אז זה כבר לא רק ספורט, זה הרבה מעבר. זה אנחנו. והפירוק הזה, שנשמע מאוד ארטילאי, עשוי להתחבר לתובנות מאוד עמוקות, בנוגע לדרך מקצועית חדשה שאנחנו יכולים לפתח. אם אני אוהב ספורט כי זה מקדם בריאות, אז יש לי פה עוד אופציות, שהן לא רק להיות מאמן, אולי לעסוק ברפואה באיזשהו אופן מסוים, בהגשת עזרה לאנשים אחרים. אם אני אוהב את הקהילתיות ולהיות חלק מצוות, גם זה מביא רעיונות חדשים. הרעיון פה הוא לא לוותר כשעשינו את ההשלכה הישירה וגילינו שזה לא נכון לנו. הרעיון הוא להעמיק. העמקה עוזרת לנו לפענח מה נוגע בנו, מה מזיז אותנו, מה מחבר אותנו. וזה תורם ברמת ההבנה האישית וברמה הפרקטית, כדי למצוא לעצמנו קריירה שתהיה לנו הרבה יותר נכונה ומדויקת.